תודה, ישר כוח לך הרב, ונמשיך עם מסרונים. הרב שואלים איך זוכים ליראת שמיים. ראשון הספר חסידים אומר שכמו שבן אדם מתפלל על הגשמיות שלו, ככה מותר להתפלל על הרוחניות שבו. אפילו שכתוב הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אבל הכוונה היא שכמו מותר להתפלל, בזה שאתה מתפלל אין לך מעלה גדולה מזה. זה גם חלק מההשתדלות, וזה גם הקדוש ברוך הוא נותן לנו זה. ולא רק זה, עוד יש תשובה במעיל צדקה סימן ו' שיכול אדם גם להתפלל עבור השני, חברו או הילדים שלו, ומי שלא יהיה שחזרו בתשובה. אומר, מה זה בחירה? אומר, לא, רואים שמשה רבנו סוף בפרק ראשון שמסכת סוטה, הגמרא דורשת של הפושעים יפגיע, שמשה רבנו היה מתפלל על על הרשעים שחזרו בתשובה, כמו שהדוע בגמרא גם בברכות דבב עם ברוריה שלהתפלל להם שחזרו בתשובה. אז זה מעלה, התפילה עושה את שלה, והתפילה זה חלק מההשתדלות. זה אדם צריך, יראת שמיים, אדם צריך להשתדל ללמוד ספרי מוסר וללמוד דף גמרא ביום, שזה שובר את היצר הרע מאוד, כמו שמובא באבני נזר וגם בדברי חיים מצאנז, וגם בשם הגדולים מביא הרב חידש. אדם חייב ללמוד כל יום דף גמרא, זה מעלה גדולה, זה ממש שובר את היצר הרע. וככה אדם ילמד תורה לשמה, יתחזק, ואם הוא ישמור על עצמו בטהרה, יקפיד על מקווה, זה גם יוסיף לו הרבה. ותפילות, והשם יזכה אותנו, כן. כן, תודה, תודה לך הרב. ועוד מסרון הרב ברשותך, שואלים.